חברים, עכשיו תפסנו אלמנה שחורה, אבל עכשיו עשינו גוגל AI וגילינו שזה אלמנה חומה. יש לה את אותו הרס, היא יכולה להרוג בן אדם תוך 15 שניות. נראה שהיא מנסה לנסוך דרך הדבר, אבל לא לדאוג, לפחות היא פשוט מביאה פחות ונום, אבל עדיין היא תהרוג אתכם תוך שעה 50 שניות. תלוי כמה מביאה. היא פחות עוקצת, אבל כן, היא גדולה יותר מאלמנה שחורה בהרבה. כן, סוג של, נראה לי. מצאנו עוד אלמנות שחורות, הנה אתם רואים, שמה יש עוד, תפסיקו לדבר! כי שמה יש עוד אחת, הנה אני אראה לכם עוד אחת. הנה עוד אחת. אני אעשה כזה שקליט לראות. הנה עוד אחת. איפה שמצאנו את זה, כאן למטה. פה הייתה כאילו ממש כאן. ואיך זה אבא תפס אותה ועכשיו הנה היא. כאילו יש לי עכשיו 2 מלכות נמלים חדשות, אז מתי שהם יגדלו מספיק, אז אני כנראה אני כנראה עומד להכיל את האלמנה הזאת להם, אבל אם היא תמות אולי לא. אבל כן, זה היה הכל, אלמנה שחורה שמצאתי. מה זה?